היי, שלום לכולם, וברוכים הבאים לסרטון הראשון טוב, לא הראשון שלי אי פעם, אבל ראשון מהסוג הזה, שבו אתם שומעים אותי מדבר, במקום שתראו קטע מסדרות ניקולודיון או סיילור. אז כן, הפעם החלטתי להתחיל ולדבר על אחת הסדרות האהובות עליי, סאות' פארק. עכשיו, סאות' פארק היא ללא ספק אחת הסדרות המצוירות, המקורות והארוכות ביותר בעולם. אבל כמובן אף אחד לא יודע הכל, אז בקיצור, סאות' פארק היא סדרה מאוד מופרעת. היא ידועה בעיקר בגלל עד כמה שהיא מטריפה אנשים ברחבי העולם בזה שהיא צוחקת על, טוב, הכל. היא צוחקת על מצבים יומיומיים, על כל מיני דברים שקורים בארצות הברית ובשאר העולם, אבל בעיקר אנשים, בין אם זה סלבריטיז, פוליטיקאים, קבוצות שלמות של גזעים, דתות ומפלגות. אף אחד אף פעם לא מוגן מזה שיצחקו עליו בסדרה הזאת אם היוצרים ראו אותו עושה דבר טיפשי פעם. אז די הגיוני שהיא יצרה הרבה מאוד ויכוחים וכעסים, בין אם זה היה כשילדים נחשפו אליה כשהיא שוטה לראשונה, לא מזמן שהחרימו אותה בסין, ואפילו פעם אחת שאיימו עליהם. אתם יודעים להזכיר את האירוע הספציפי הזה בזמן התקופה הזאת בישראל, בטח לא יעשה טוב למי שצופה והוא קשה ממנה. אז עכשיו זמן טוב להדגיש שאם לא שמעתם על סאות' פארק מעולם ואתם יחסית רגישים, אז אני מאוד ממליץ לא לצפות בסרטוני הוולוגים האלה. הם יכללו הרבה דברים גרפיים ובוטים, לעתים קרובות אפילו קשורים לדברים קשים אמיתיים, אבל אם יש לכם בטן חזקה ואתם אוהבים סאות' פארק כמוני, אז תתעלמו. אני יודע, הזרה אפילו לא קרובה לזאת שבאמת יש בסדרה, אבל בפעם הבאה אשתדל לתת אחת יותר טובה. כמובן שהסרטונים גם יהיו מלאים בספוילרים וגם הרבה מאוד שגיאות לשוניות. כן, סליחה, אבל בגלל שאני כל כך הרבה צופה וקורא באנגלית, אז אני נוטה להתבלבל ולדבר בצורה מרושלת. אני מאוד מקווה שלמרות שהעברית שלי לפעמים תשמע לכם מוזרה, בכל זאת תצליחו ליהנות מהסרטונים. עכשיו האמת, בסרטון הזה אני דווקא לא אדבר על סאות' פארק עצמה, אבל כן על היוצרים. נא הכירו את טריי פארקר ומט סטון. טריי נולד ב-19 באוקטובר 1969, ומט נולד ב-26 במאי 1971. שניהם התגוררו בקולורדו רוב החיים שלהם ונפגשו לראשונה באוניברסיטה. טריי ומט ישר הבינו שיש להם המון במשותף, בין היתר ההרצאה הגדולה שלהם למונטי פייתון ואיך הם נתנו להם השראה. יחד הם יצרו עם החברים האחרים שלהם במכללה מספר סרטים קצרים כמו דייט ראשון, איש על מאדים או הבונים הענקיים של סרילנקה הדרומית. הם אפילו יצרו שני סרטים בעזרת אנימציית קאט-אוט, כלומר רק באמצעות דבק ונייר סוכר, אחד מהם יהיה חשוב מאוד בהמשך. הסרט המלא הראשון שלהם יצא ב-31 באוקטובר 1993 תחת השם אלפרד פאקר המחזמר, אבל לא קיבל פרסום רחב יותר עד ה-30 באוגוסט 1996, כאשר חברת רומא של מפיק הסרטים לויד קופמן פרסמה אותו מחדש תחת השם קניבל המחזמר. האמת שהסרט התחיל לראשונה רק בתור טריילר, ולאחר שהטריילר התקבל בהתלהבות, טריי החליט ליצור סרט שלם. הסרט מתרחש בקולורדו בזמן תקופת המערב הפרוע, מבוסס על הסיפור האמיתי שבו אדם אלפרד פאקר הואשם בפשעי קניבליזם. אבל כמובן שיש יציאות שהומצאו במיוחד עבור הסרט, כמו מה שהשם אומר, הסרט מחזמר. כן, יש בסרט הרבה שירים שטריי כתב בעיקר, שהמשיכו להיות מסורת בפרויקטים שלו ושל נט. הסרט מתחיל בזה שאנחנו רואים חזרה של האירוע בבית המשפט, שהיא פשוט מטורפת. אבל בהמשך נראה שככה זה לא באמת קרה. יום אחד עיתונאית בשם פולי פריים מתעניינת בסיפור של פאקר, ואחרי שהיא מזכירה לו איזו ליאן כלשהי, הוא מחליט לספר איך הכל קרה. אנחנו אז עוברים לראות את פאקר בלי זקן, רוכב על ליאן, שהיא בעצם הייתה הסוסה שלו, והוא שר את השיר הידוע ביותר של הסרט, יום שפדוינקל. יש כמה סיבות ללמה זה השיר הכי ידוע, בין אם זה שזה השיר הראשון, שכל הדמות ממשיכות להגיד את המילה שפדוינקל במשך כל הסרט, לא משנה איזו סיטואציה, או זה ששומעים אותו בסוף הקרדיטים של העונות הראשונות של סאות' פארק. בכל מקרה אנחנו רואים שפאקר הוא אדם מאוד מאושר, אפילו אם הסוסה שלו היא ידידה יחידה שלו. הוא עובד בתור קורא ביוטה. יום אחד שנון בל, ראש הכורים המורמוני, מספר לשאר שהוא שמע על מכרה טוב שנמצא בקולורדו. פאקר מספר לאחרים שהוא מכיר את האזור והוא יוכל להדריך אותם. אז הוא, ליאן ובל יוצאים למסע עם 4 קוראים נוספים, ישראל סואן, שתמיד עליז ורואה רק את החלקים הטובים בכל מצב, ג'יימס המפרי, שקרן פטפטן שמשפחתו עם בדיוק אותו סוג אופנה הכריחו אותו לבוא, ג'ורג' נון, הצעיר ביניהם שחולם יום אחד לשכב עם אישה יפה, ופרנק מילר. איכשהו הטיפוס הכי נורמלי מכולם, אפילו שהוא עובד בתור קצב. בזמן שהחבורה עוצרת בבר, שם אפשר לשמוע את אריק קארטמן ברקע,
נתקלים בחבורה של צעדים גסי רוח שמאוד לא מכבדים קוראים. המנהיג שלהם, פרנצ'י, שם לב לזה שליאן היא סוסה שעדיפה על צעדים, אפילו שהוא מתנפל אל פאקר, הוא מזהיר את החבורה מזה שהדרך לקולורדו לא קלה בכלל עם הרבה מכשולים, בין היתר ככלום. האזהרות מתגשמות כי בבוקר הבא החבורה מגלה שליאן ברחה להם יחד עם כל המזון. יחד עם זה שהם צריכים ללכת ברגל, מסתבר שפאקר לא יודע את קולורדו טוב כמו שהוא חשב, ובל דורך על מלכודת דובים. לאחר עוד כמה קטעים מוזיקליים, שאחד מהם טריי ביצע שוב לאחר 29 שנים בקונצרט, הם יוצרים במחנה של אינדיאנים. כן, אינדיאנים. במחנה נון כמעט מוצא אהבה, הם נתקלים עוד פעם בצעדים, שאומרים שהם לא גנבו את ליאן כמו שפאקר טוען, ושרים את שיר הנושא שלהם. אנחנו חוזרים להווה, ובית המשפט מדין את פאקר להוצאה להורג. פולי פריי מגלה שהיא מאוהבת בפאקר, ואפילו שהוא איבד כל תקווה להמשיך לחיות, הוא מסכים להמשיך את הסיפור. אנחנו רואים שבמחנה פאקר לומד אומנויות לחימה מהצ'יף, ונון לא מצליח עם הבת של הצ'יף כמו שהוא רוצה. אז הם חוזרים למסע שלהם. כקלופ שפרנצ'י הזכיר מקודם מוצא אותם, אבל הם מצליחים לברוח ממנו ומהמוקלט שלו. בדיוק כשהמפרי מצהיר שהם גמורים, סואן עוצר, ומתחיל לצרול בשיר כאשר הוא בונה איש שלג, שהראש שלו משום מה נהיה חייזרי לשנייה. אבל הוא לא מצליח לעודד אף אחד, ואיש השלג המסכן נקצב על ידי מילר. החבורה ממשיכה לסבול טילים כאשר הם נאלצים לאכול את הנעליים של עצמם כדי לשרוד. סואן שוב מנסה לשמח את כולם, אבל בל יורה בו. ז"ל, הוא נהיה הארוחה הבאה שלהם. למה נחמדים תמיד מתים ונאכלים ראשונים? פאקר ממשיך לפחד ממה שקרה לליאן כאשר הוא חולם כשהוא ופרנצ'י רוקדים בלט יחד. אחרי שהחברים ממשיכים לאבד תקווה ופאקר חוזר מעוד ניסיון למצוא את ליאן, מגלה שהמפרי, נון ומילר נרצחו על ידי בל שמתכנן שהם ישמשו לו ולפאקר אוכל במשך כל המסע. פאקר ניגל מהדו פרצופיות של בל ולא מסכים, אז בל מנסה לרצוח אותו, ונכשל. עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, וזהו. פאקר מבין שאין לו ברירה אלא לאכול את השאר כדי לשרוד, ואנחנו רואים שבסוף הוא כן הגיע לקולורדו לבדו. שם הוא רואה את פרנצ'י רוכבת על ליאן. כן, ליאן לא נחטפה, היא עזבה אותו ובגדה בו, בדיוק כמו סיפור אמיתי שקרה בזמן יצירת הסרט האמת. הידעתם שטריי היה אמור להינשא לאישה בשם ליאן, רק כדי לגלות שהיא ניהלה רומני מאחורי הגב שלו כל הזמן? זה העונש שהוא נתן לו. פרנצ'י אפילו אומר לפאקר שכולם בעיירה רכבו עליה, ותזמון היום ונורא כי השריף המקומי מגלה מה פאקר עשה לאחרים מול כל התושבים. אז מתחילה קטטה ענקית שבו פאקר משתמש במה שהוא למד מהצ'יף כדי לקרוא את פרנצ'י את הצורה עד שהוא נהיה צ'יפמנק. אבל כל תושבי העיר רודפים אחריו, אפילו שהוא מצליח להתחבא בו היום עם גיומיו הנוראית לזמן מה, הם בסוף מצאו ועצרו אותו, ועכשיו פולי יודעת את כל הסיפור. בוקר תליית הממזר מגיע, העיירה שביניה ילד בריטי מסוים עושה מופע שלם מהתלייה, עד שפולי מביאה הוכחות שפאקר עשה את הקניבליזם עוד לפני שקולורדו נחשבה עיירה, אז הוא לא באמת תקף ליציאה להורג. פרנצ'י מנסה לרצוח את פאקר בכוח, אבל הצ'יף עוצר בעודו וחותך לו את הראש עם חרב. הצ'יף מגלה לפאקר שליאן סיפרה לו שהוא בסכנה, אבל פאקר מבין שליאן לא באמת שווה ונותן לצ'יף לרצוח גם אותה. הילד הבריטי מברך את כולם שרים בשמחה את יום שפדונקל, ופאקר בסופו של דבר שוחרר. הסוף. עוד שקניבל המחזמר היה הסרט הראשון של טריי ומט, בעיניי הוא עדיין מצחיק, מרשים ומבחיל בדיוק כמו כל מה שהם יצרו במשך השנים, עם כל המשפטים המצחיקים של המפרי, האופטימיות של סואן, והאלימות המוגזמת אך מדומה. אני מאוד שמח שראיתי למה טריי ומט מסוגלים, אפילו כשהם רק התחילו עם תקציב יחסית קטן, והפכו סיפור מטריד מהחיים האמיתיים למחזמר כיפי, שמלא בהומור הטיפוסי שלהם. אם אתם מעריצים גדולים של סאות' פארק, או פשוט אוהבים סרטים זולים ומטומטמים עם הרבה בדיחות ודם, אז אני ממליץ לכם לראות את הסרט ושיהיה לכם הכי שפדונקל שאפשר. עם זאת, לא גמרתי עם הסרטים של טריי ומט. כמובן יש עדיין עוד שניים שהם לא חלק מסאות' פארק, ויש גם עוד כמה שהם השתתפו בהם, אבל אני לא מחשיב אותם כי הם לא בימו, ערכו או כתבו אותם. אז בפעם הבאה תצטרפו אליי כשאדבר על שילוב גיבורי על עם פורנו ואורגזם. יום טוב.